גייז, מה קורה? אז שמתי לב שאתם כל כך אוהבים את הסרטוני סידור וארגון וניקיון של הבית, והאמת שגם אני מאוד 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 אוהבת. ויש משהו עכשיו בתקופה שאני בהיריון, שפתאום אתם מכירים את הנסטינג, פתאום כאילו בא לי לעשות מלא דברים בבית שבדרך כלל אין לי זמן לעשות, ו... קיצור, בא לי לעשות הרבה דברים בבית. אז היום חשבתי שאני אעשה לכם סרטון על איך אני משתמשת בחומרים מסוימים שיש לנו בבית. הרבה אנשים שואלים אותי על זה. ראיתם את זה בחלק מהסרטונים שלי ושאלתם אותי מה זה הדבר הזה ואיך את מכינה את זה. יש כאן שליש חומץ, שליש מיץ לימון ושליש מים. זהו. וזה החומר לניקוי הכי טוב שיש בבית. המרכיבים האלה בעצם יכולים להסיר אבנית, אני משתמשת בהם כדי להסיר כל מיני דברים מגעילים מהמקלחת, אפשר לנקות עם זה ברזים, ומה שהכי הכי חשוב זה שהחומרים האלה הם לא רעילים. הרבה יותר בטוח אם יש ילדים בבית, סתם לנשימה, לאור, הרבה יותר בריא להשתמש כאילו כמה שפחות בחומרים כימיים חזקים. עכשיו, אני לא חסידה של הדבר הזה, אני בכביסה עדיין לא הצלחתי לעשות את המעבר לדברים שהם יותר אורגניים ואקו, כי אני פשוט בבגדים עדיין מאוד מאוד אוהבת את החומרים החזקים ועוצמתיים שמוציאים כתמים וכולי, אבל בבית אני כן משתדלת לעבור לדברים קצת יותר נקיים, קצת יותר ירוקים מה שנקרא, יותר אקולוגיים, יותר טובים לאיכות הסביבה והרבה יותר טובים לנו לבריאות ולאור שלנו. עוד מרכיב נוסף שאתם תראו הרבה במהלך הסרטון היום זה סודה לשתייה, וטיפ ממני אם אתם קונים סודה לשתייה ומעבירים את זה לאיזשהו קופסה כדי שלא תתבלבלו ולא תשכחו מה יש בפנים, אני עושה את זה גם עם אורז ועדשים וכל מיני דברים כאלה, אני בעצם גוזרת פשוט את הפתק ושמה בפנים. עכשיו אתם בטח אומרים, רגע, זה ברור מה זה אורז ועדשים, למה את צריכה את זה? לפעמים יש את ההוראות הכנה לכל אורז, זה קצת שונה, אז אני גוזרת את זה גם ושמה בתוך הקופסה. זה עוד טיפ ממני. אנחנו נתחיל היום במשימה שלא עושים אותה יותר מדי, ואני ממש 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 צריכה לעשות אותה. זה לנקות את המגעץ שלי. אתם יכולים לראות שהמגעץ שלי כבר יש על זה ממש חום. אני חושבת שזה מהספרי שאני משתמשת לפני שאני מגעצת, כנראה שאני אפסיק להשתמש בספרי הזה. אני חושבת שזה השאיר לי בעצם את השאריות של החום הזה על המגעץ. החום הזה בעצם נדבק לבגדים, הורס את הבגדים, הרסתי בגדים, זה ממש מבאס. ובנוסף לזה, המגעץ שלי, אני לא אחת שמקפידה לשים מים מזוקקים במגעץ. אני אמורה לעשות את זה, אבל אני לא עושה את זה. אז גם אם אתם לא שמים מים מזוקקים בתוך מגעץ, הכל בסדר, פשוט מדי פעם צריך לנקות את המגעץ מאבנית, והיום אני אראה לכם איך עושים את זה. ואחר כך אנחנו נעבור לעוד כל מיני אזורים בבית שלנו, ואני אראה לכם עוד כל מיני דברים שאני עושה עם חומץ, לימון וסודה לשתייה. אוקיי, אז כשאני בעצם מנקה את המגעץ שלי, יש שתי פעולות שאני רוצה לעשות. כמו שאמרתי, אני רוצה קודם כל לנקות תחתית של המגעץ, ואני גם רוצה לנקות את המגעץ מבפנים, מאבנית. כי לפעמים כשיש אבנית בתוך המגעץ, כשאנחנו מגעצים בגדים, אז זה משאיר לנו חתיכות לבנות, וזה גם מורס את הבגדים, במיוחד בגדים כהים. אז דבר ראשון שאני הולכת לעשות, זה אני הולכת למלא את האזור הזה איפה שממלאים את המים, אני הולכת למלא את זה עם חומץ. יש לי את ה... נראה לי קוראים לזה משפך, נכון? יש לי את ה... נראה לי משפך. קניתי את זה באיקאה, אחלה של דבר, אחד הדברים הטובים שיש באיקאה. ואני פשוט ממלא ככה, מבלי שהחומץ יהיה בכל מקום. לא צריך למלא את זה עד הסוף, מספיק שזה רותח בפנים, זה כבר עושה את הפעולה. אז מילאתי את הכל בחומץ, אני לוקחת את הפקק וסוגרת. אז זה כבר מוכן לי לאחר כך. בינתיים עכשיו אני הולכת להכין לעצמי חומר שאיתו אני אנקה בעצם את התחתית של המגעץ. מאוד מאוד פשוט. אני לוקחת קצת משחת שיניים, לא משנה איזה. לתוך המשחת שיניים אני מוסיפה קצת מהסודה לשתייה. שים בערך חצי כף. לזה אני מוסיפה עכשיו טיפונת מים. מערבבת את זה ביחד, אני הולכת לשים את הכפפות שלי עכשיו כי חומץ זה דבר מסריח ואני לא אוהבת לגעת בזה באצבעות כי אחר כך הריח מה זה נשאר, ואני מוסיפה עכשיו טיפונת חומץ. וואו,
אני לא רוצה ללכלך את הקרש גיוץ שלי, אז אני שמה חולצה ישנה, שלא אכפת לי ממנה, ואני לוקחת סקוטש, שמהסקוטשים האלה הם מאוד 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 אגרסיביים, מכניסה פנימה, אפשר גם להוסיף עוד טיפונת חומץ, רק תיזהרו, כי כשראיתם כשאתם מוסיפים את החומץ, אז זה מתחיל כזה ליצוס, ככה אומרים? לתוסס? Who knows? אני הולכת עכשיו להכניס את המגעץ שלי לתוך החשמל, ואני שמה את זה על מינימום חום. מאוד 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 חשוב כמובן לראות שזה על מינימום חום, כי אתם לא רוצים לשרוף את עצמכם, אז תיזהרו. ובזמן שזה לאט לאט מתחמם, אני לוקחת את הסקוטש עם החומר, ואני מתחילה לשפשף. גם עם זה שזה עדיין קר, אתם יכולים לראות איך תוך שנייה זה מוריד לי את כל החום הזה. עכשיו תכלס, בגלל שהוספנו את המשחת שיניים, מעבר לפעולה שהמשחת שיניים עושה, זה גם מוסיף לי ריח טוב, אז אני לא כל כך מרגישה את הריח של החומץ, וזה נהדר. והכל, הכל, הכל ירד. מנקה את המגעץ, ועכשיו הוא באמת טיפונת חם, אז זה מעולה. תסתכלו טוב טוב בתוך החורים של המגעץ, ואם אתם צריכים גם תיקחו את השפיץ של הסקוטש, וממש תיכנסו לתוך החורים. כי שם מצטבר הרבה הרבה ג'יפה. עכשיו שהלמטה של המגעץ שלי לגמרי נקי וכמו חדש, אני הולכת להניח את המגעץ ולשים את זה על הטמפרטורה הגבוהה ביותר. עכשיו אנחנו בעצם מרתיחים את החומץ שבפנים, וזה עכשיו מוציא את כל האבנית מבתוך המגעץ. בזמן שאני מחכה שזה יהיה חם, אני רק אגיד שאם אתם מגעצים הרבה, אני ממליצה לעשות את זה כזה פעם בחודש, פעם בחודשיים. אם אתם כמוני ואתם לא מגעצים הרבה, בוא נגיד את האמת, אפשר גם פעם בחצי שנה. המגעץ שלי סיים את הרתיחה, ועכשיו אני פשוט הולכת להשתמש בעדים כדי להוציא את החומץ מתוך החורים. שוב, תעשו את זה על חולצה ישנה או איזשהו מגבת ישנה, משהו שאתם לא באמת צריכים. הריח נורא, אבל כן אתם יכולים לראות שזה הוציא מלא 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 אבנית, מלא חתיכות לבנות על החולצה, אני מקווה שאתם רואים את זה, אני ארזיק את זה ככה, שאם לא הייתי עושה את זה, זה פשוט היה ממש הורס לי את הבגד הכהה שלי. אני אראה לכם מקרוב. אני מקווה שאתם רואים פה את הנקודות הלבנות האלה, אז אלה בעצם חתיכות של אבנית שנתקעו לי בתוך המגעץ, אפשר לראות אותם גם פה, הם בכל מקום על החולצה. אז זהו, אני עכשיו חיביתי את המגעץ, אני נותנת לזה לשבת ולהתקרר לגמרי, עד שאני אשפוך את כל החומץ מבתוך המגעץ, ואנחנו מיד נשוב. אנחנו בינתיים נמשיך לענייני אבנית וניקיונות בחדרי אמבטיות. אז עברנו לשירותים, וכמו שהראיתי לכם בתחילת הסרטון, יש חומר שאני בדרך כלל משתמשת בזה כשאני מנקה את האמבטיות, את הידיות, את הדברים האלה. זה הרבה יותר שומר גם על החומר באמבטיה. אז אם יש לכם כסוף, או כמו שיש אצלי ברונזה, מאוד מאוד מומלץ להשתמש בחומץ או מיץ לימון. הסיבה שאני מערבבת חומץ עם מיץ לימון, כי פשוט המיץ לימון קצת מעדן את הריח, בוא נגיד את האמת. אני לא אוהבת ריח של חומץ, אבל אין מה לעשות, זה מנקה טוב. אז ביום יום, או בשוטף, כשאני מנקה בעצם את החדרי אמבטיות שלי, אני משתמשת בזה בבקבוק שפריצר, מניחה, מחכה קצת, מנגבת וזהו. אבל אם אני שמה לב שכבר יש הצטברות של אבנית, או אם יש הצטברות של עובש במקלחת או כל מקום כזה, אז יכול להיות שזה וכמה שפריצים לא יספיק. אז כמו שאתם יכולים לראות מה שאני עושה, בשביל שזה ממש יישב לפחות הרבע שעה 20 דקות בחומץ ולאט לאט יפרק את האבנית, אז אני לוקחת את הידית של המקלחת, שמה את זה בתוך שקית, וממלא את זה בחומץ וקושרת, וככה הידית שלי יושבת ככה ממש בתוך החומץ, זה לאט לאט מפרק את האבנית בצורה טובה, אחר כך אני רק צריכה להוציא את המים ולנגב והכל נקי. בזמן שהשפרצתי את הכל עם החומץ ואני נותנת להכל לשבת, כי כמו שאמרתי, ככל שהחומץ והמיץ לימון יישבו יותר זמן על אבנית או על עובש, אז זה פשוט לאט לאט יפרק את זה יותר טוב, אז עדיף לתת לזה לשבת. בזמן שאני עושה את זה, אז אתם יודעים שגם המיקסטר הזה שלי זה נהדר גם לניקוי מראות וחלונות.
דרך הרבה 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 יותר זולה מלקנות את החומר הכחול. ומה שבנוסף לזה, בתוך המקלחת, אז בצד הפנימי בעצם של הזכוכית שלי יש כמובן מלא מלא טיפות של אבנית, והחומץ מצליח גם הרבה יותר בקלות לפרק את האבנית. אז אני משפריצה את כל החלון, נותנת לזה לשבת, ואז אני בעצם עוברת על זה או עם סמרטוט או עם מגבת נייר, או הכי טוב עם עיתון. כן, כן, עיתון זה אחלה, אחלה, אחלה חומר, גם למחזר משהו, וגם מנקה ממש ממש טוב. אחרי שהכל ישב כמה דקות, אתם זוכרים את הסקוטש האגרסיבי שלנו מתחילת הסרטון, אני חוזרת אליו, וממש בעדינות משפשפת, וכל העובש ירד. אני לא יודעת מה איתכם, אבל לי יש בעיה באמבטיה של הילדים, תמיד, תמיד יש לי שם סתימות, אני לא יודעת אם זה בגלל שיער של הבנות, או פשוט מלא חול ולכלוך שהם מחזירים מהגן, אז תמיד יש לי סתימות. אז בואו נראה לכם איך אפשר ממש ממש במהירות להיפטר מסתימה באמבטיה, או במקלחת, או בברז, בכיור. כמובן שאפשר גם להשתמש בזה במטבח, אם יש לכם סתימה בכיור במטבח, עובד נהדר. אז לסתימה היפה שלי אני מוסיפה כף ענקית של סודה לשתייה. ניתן לזה לשבת אולי עוד קצת, וברגע שזה כבר נרגע אני פשוט מוסיפה לזה חומץ ואתם תראו מה קורה. תראו, זה כמו קסם, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, אבל בעצם החומץ מצליח לבעבע את הסודה לשתייה ופשוט פותח את הסתימה והכל יורד בקלי קלות. אוקיי, אז חזרנו למיקום תחילת הסרטון ואני שוב עם המגעץ, ואני רק רוצה אולי שתראו שפשוט הכל מאוד מאוד נקי, רק בתוך החורים נהיה כזה לכלוך והצטברות של אבנית בגלל שהוצאתי את הכל עם החומץ. אז אני פשוט לוקחת מקל אוזניים, טובלת את זה כאן במעט מעט חומר שנשאר לי, פשוט ממש ממש מעט חומר שנשאר לי עדיין בקערה מלפני, ואני פשוט עוברת ומנקה טוב טוב את החורים. אני מקווה שאתם רואים את זה, כמה ג'יפה יצא מהחורים, אז כן, חשוב לעשות את זה. אני לוקחת עכשיו את המגעץ לכיור, אני שופכת את כל החומץ שאולי נשאר בפנים, שוטפת את זה כמה פעמים כדי לוודא שלא נשאר חומץ, ואז אני הולכת עכשיו להרתיח מים רגילים, ואנחנו רוצים לוודא שלא נשאר פה כלום, שבפעם הבאה שאני אלך לגייס בגדים שחשוב לנו מהם, אז שהכל יצא טוב. יואו, אתם לא מבינים כמה ג'יפה יוצא מהמגעץ? אוקיי, המים רתחו, בואו נוודא שהכל פה נקי. נתחיל קודם כל על יבש, נקי. נהפוך את החולצה ונוציא קצת עדים ונגייס עם עדים קצת ונראה מה קורה, ולא יוצא שום דבר, הכל נקי, ומגייס את זה מהמם. אני פשוט אמשיך לעשות את זה עוד קצת רק לוודא, וזהו, יש לנו מגעץ נקי כמו חדש. אוקיי, אז רובנו יודעים שאפשר להשתמש בחומץ ומיץ לימון במטבח בכל מיני דברים, כמו לנקות אבנית מהקומקום. אם לא ידעתם, מאוד מאוד פשוט, תשימו קצת חומץ או מיץ לימון ותפעילו את הקומקום, זה תוך שנייה יעלים לכם את האבנית. ועוד משהו שאני חושבת שכבר, לא יודעת, נראה לי שכולם יודעים, זה שכשאנחנו קונים פירות וירקות הביתה, אז בעצם יש עליהם המון המון חומרים של ריסוס והדברה, דברים שפחות בריאים לנו לאכול, ולכן צריך לשטוף את הפירות וירקות לפני שאוכלים אותם, אבל רוב האנשים פשוט שמים את הפרי מתחת למים בברז קצת, זה לא ממש מנטרל את כל הריסוס וחומרים כימיקליים שיש על הפירות וירקות. אז משהו שגם אפשר לעשות זה פשוט לשים את כל הפירות וירקות בתוך הכיור, למלא את הכיור במים ולשים בפנים סודה לשתייה. זה ממש ממש יעיל בלנקות אותם טוב, תשאירו אותם שם 10 דקות, תשטפו אותם ויש לכם פירות וירקות. ממש אורגנים, סתם, לא אורגנים, אבל בלי החומרים הכימיקליים. אבל משהו שאני חושבת שהרבה אנשים לא יודעים, וזה משהו שאחד הטיפים הכי טובים שקיבלתי, פעם הייתי קונה מלא חומרים כאלה לניקוי המדיח,
עד שלמדתי את הטיפ הזה, ועכשיו אני חוסכת לעצמי כל חודש, לא יודעת, 20 שקלים, משהו כזה. אז במקום לנקות את המדיח עם החומרים שצריך לקנות בשביל זה, פשוט תמלו את המדיח עם קצת חומץ, ותפעילו את זה על חום גבוה, וזהו, זה מנקה לכם את המדיח חבל על הזמן. אז זה הסרטון שלי להיום. אני יודעת, כל מיני נושאים כאילו קצת לא קשורים, אבל כל מיני טיפים וטריקים מסביב לבית שאפשר לעשות פשוט עם חומרים, כמו שאמרתי, שיש מסביב לבית, ושהם הרבה פחות רעילים והרבה פחות מסוכנים לנו. אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח לתת לי לייק, ולרשום לי למטה בתגובות איזה עוד סרטונים בנושא הייתם רוצים לראות ממני. אל תשכחו לעקוב אחריי כמובן, גם באינסטגרם, ואם עוד לא נרשמתם לערוץ, ועוד לא הפעלתם את הפעמון, זה הזמן לעשות את זה, כדי שלא תפספסו שום סרטון. אוהבת את כולם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!